אני מסתכל על הדוח ואני אומר להם, את המשכנתה הזאת לקחת לבד, נכון? הוצאת את המשכנתה הזאת לבד מהבנק, נכון? ואני כן, איך אתה יודע? אני רואה לפי התמידים של המשכנתה, לפי המשכנתה שדחפו לך, סליחה על המילה, שדחפו לך מהבנק. אם היית הולך ומשלם 5, 10 אלף, לא משנה הסכום היית משלם ליועץ, משכנתה שיודע לעבודה, יודע לתת לך משכנתה טובה בשבילך, היית חוסך מאות אלפי שקלים. זוג או משפחה שיש להם בעיות בבנק, בעיות פיננסיות, בעיות מהכנסות, בעיות התנהלות, בעיות משפטיות בנכס, גם אם הוא ינסה לעשות לבד את המשכנתה הוא לא יצליח ברוב המקרים, והוא רק יכשיל את הניסיון ואת האפשרויות שלו לקבל משכנתה אחרי זה מהבנק. כי ככל שהוא מנסה והוא מקבל עוד סירוב ועוד סירוב ועוד סירוב, הכל נרשם בדוח נתוני האשראי. והמערכת הבנקאית רואה את זה, ואומר אני לא רוצה להיכנס למקום כזה, לא רוצה לתת לו משכנתה בכלל. זה התפקיד שלי כיועץ מומחה בתיקים מורכבים, בתיקים בעייתיים, שאני יודע איך לתת לך את הפתרון, איך לעזור לך, איך להוציא אותך מהמקום שאתה נמצא בו, ולתת לך את המשכנתה הטובה ביותר עבורך. היו הרבה אנשים שניסו להיות חכמים, ונעזרו בגוגל, ונכנסו, ואמרו איך נעשה משכנתה לבד, הצליחו לקבל משכנתה. הצליחו לקבל המשכנתה, אבל בסופו של יום הראיתי להם בגרפי ממש, במספרים מאוד מאוד פשוטים. אם הייתי עושה להם את זה בצורה טובה, בצורה מקצועית, היו חוסכים עשרות ומאות אלפי שקלים. אז הכסף הקטן הזה לפעמים מסנוור את האנשים מלהרוויח את הכסף הגדול.